אהלן גלעד, ברוך הבא לא משה. לפרויקט 555, סיפור 555, שמח לארח אותך היום במסגרת הפרק הזה של התוכנית, בשרשרת שלנו על גברים. אני אתחיל בזה שאני אספר מאיפה אנחנו מכירים. אנחנו מכירים, שנינו חברים מייסדים במיזם החברתי גברים נפגשים לשם שינוי. במסגרת שלו שנינו מעבר לחברי צוות, אנחנו גם מנחים מעגלי גברים פתוחים, והמיזם שלנו הוא מיזם בפריסה ארצית, וכל גבר באשר הוא מוזמן לבוא להצטרף אלינו, לשבת לדבר על החיים שלו. הסיבה שהזמנתי אותך לדבר איתי היום במסגרת השרשרת הזאת על הגברים, היא שאתה גם בנוסף לדברים שאתה עושה, אתה גם מטפל גוף, וגם אני אתן לך להציג את עצמך, מלמד גם בריגמן, ומאוד מאוד סקרן אותי לעשות איזה קשר, חיבור שהוא לא דבר כל כך שמדובר עליו, על חיבור בין עבודה עם גברים ועבודת גוף. אז בוא ניתן לך, הבמה היא שלך, להציג את עצמך. תודה רבה. ש- אז יש לי כמה כובעים היום. אז כובע אחד זה באמת אותו כובע של מנהל מגמת היישום במכללת רידמן, וגם אני מלמד שם קורסים מתקדמים. קורס אחד זה אורתופדיה למטפלי מגע, והקורס השני הוא קורס של עבודה רגשית דרך הגוף. וזה קורס שאני מאוד מאוד שמח שיש אותו, משום שמטפלי מגע זקוקים כל כך הרבה כלי נוסף שיאפשר לגיטימציה רגשית בתוך החדר טיפולים, בטיפולי המגע. אז יש את העבודה שעושים פסיכותרפיסטים ופסיכולוגים, שהיא מדהימה וחשובה. יחד עם זאת, הם לא נוגעים, ואנחנו, מטפלי המגע, יש לנו הזדמנות לייצר מרחב שונה ועבודה שמגיעה דרך המגע. אז זה ככה על רגל אחת. אני עוסק בתחום של עבודה רגשית כבר כ-36 שנה, ובטיפולי מגע משולבים קצת פחות, רק 34 שנים, וכל זה בא בתוך הקורס הזה לידי ביטוי, כי חשוב לי לראות איך אנחנו נותנים למטפלים את מגוון הכלים שמאפשרים להם להיות הכי טובים שהם יכולים, ובמקום הזה לאפשר ריפוי נוסף לכל כך הרבה אנשים, ובפרט לגברים. והקטע או החיבור לגברים ספציפית יושב על זה שבאופן כללי גברים ורגשות זה לא תמיד יושב באותו מרחב. יש לזה סיבות רבות, ובין אם זה ההסללה הגברית שמאוד מאוד מרחיקה, יש לזה גם דפוסים פנימיים בסיסיים שגברים בנויים לאותו מקום של אוקיי, אני עכשיו הולך להילחם, וכשנלחמים אז אין מקום להרגיש רגשות. רק אחר כך שוכחים להחזיר את המקום הרגשי שנמצא שם, וזה משהו שהוא חסר בתוך השיח הגברי. וברנה בראון מדברת על זה בספרה, באחד מהספרים האחרונים של האטלס ללב, אה, על זה שאוצר המילים הממוצע של אדם בכלל זה שלושה רגשות, וזה קטע מאוד מאוד מעניין. וחלק מאוד מאוד משמעותי מהעבודה זה להכניס וללמד אוצר מילים גדול יותר, כדי לאפשר התחברות הרבה יותר עמוקה ומשמעותית לכל אותם דברים שנמצאים שם. הם לא נמצאים בגלל שאני לא מצליח לזהות אותם, אבל ברגע שיש לי את הכלי, ברגע שיש לי את השיום, ואני יודע את אוצר המילים הרגשי, הרבה יותר קל לעשות את התהליך הזה. אז יש לי שאלה, תגיד, מה זה, בוא נדבר בכלל על גברים וחיבור עם גוף. גברים, חיבור עם גוף ועבודה רגשית. זה לא דבר שהוא מאוד טבעי, זה לא דבר שהוא מאוד נפוץ. מה הניסיון שלך בזה, אוקיי? ואיך כן אפשר לקדם, איזה תועלות אתה רואה בזה, ואיך כן אפשר להביא את הדבר הזה ליותר להתפתחות, למודעות גדולה יותר. אז אנחנו יכולים לראות משהו מאוד מאוד מעניין, הרבה פעמים בתוך המרחב הטיפולי, כשאנחנו מתחילים לעבוד, וחלק מהאנשים שמגיעים לא מגיעים כי הם מוכנים למשהו שהוא בעל אופי רגשי, ופתאום בתוך העבודה
צפים תכנים רגשיים מתוך זה שאנחנו נוגעים. לא צריך להתאמץ, הם פשוט יושבים בתוך הרקמות ומחכים לאותה הזדמנות שאנחנו ניגע בהם, שאנחנו נאפשר להם לצאת. ובתוך המקום הזה קורה קסם, כי יש לגיטימציה רגשית, יש מקום להביא את אותם איכויות, להתחיל להציף אותם, וברגע שהן עולות ואנחנו נותנים להן מקום, אני יכול לומר שחלק גדול מהגברים מוכנים להיפתח ולעשות עם זה איזשהו תהליך. וחשוב לומר, לא כולם רוצים ומוכנים כל הזמן לעשות את זה, זה לא כזה דבר ברור מאליו. אני כן יכול לומר שמתחילת המלחמה ועד היום הנושא הזה צף בצורה הרבה הרבה יותר משמעותית וחזקה מבעבר. אני רוצה לשתף אותך ואת הצופים שלנו באיזשהו רגע מסוים שהיה לי באחד המעגלים שהנחיתי. אתה יודע, שנינו יודעים, אנחנו עושים את זה כבר שנים לא מעטות, ההנחיה של המעגלים. מגיעים כל מיני גברים, אתה יודע, ממקומות שונים, עם היסטוריה שונה, עם מצב נוכחי שונה, מצב רגשי שונה. ואני זוכר באחד המפגשים, שאני מברך בדרך כלל את אלה שנכנסים, חיבקתי את אחד הגברים, אני בדרך כלל מחבק אותם גם בכניסה וגם ביציאה. לי יש גם קבוצה קבועה, אז זה יותר קרוב, נעשה במערך המפגשים יותר ויותר קרוב, ואז מישהו אומר לי ככה, אתה לא מבין כמה אני צריך את זה עכשיו. ממש, ואני מחבק, אז כשאני מחבק אני תומך אותם בעמוד השדרה, זאת אומרת זה לא חיבור רק חברי, אני תומך אותם גם בעמוד השדרה, כאילו בגב התחתון, וגם באזור השכמות, ממש ככה, שתי ידיים, בצורה חזקה ויציבה, ופשוט כששחררתי, ותמיד יש לי את ההתלבטות כמה, ראיתי אותו ממש מוצב בדמעות. עכשיו, זה היה רגע מכונן עבורי, וגם רגע מבלבל, כי לא ידעתי, אתה יודע, יש גם גבולות בין כמה מותר, כמה אסור, למשך כמה זמן, אבל ראיתי שיש לזה ממש אפקט רגשי חזק מאוד. מה החוויה שלך, מה הניסיון שלך עם דבר כזה? עוד פעם, הדבר הראשון הבסיסי זה אותה הפתעה ראשונית שהרבה פעמים מתרחשת כאשר אדם לא מוכן לתהליך כזה. וזה נקודה מאוד מאוד משמעותית. אני יכול לומר דרך אגב, לאור הדוגמה שנתת, זה שאחד הדברים הנפוצים שאנחנו רואים, שמאוד מאוד נפוצים במה שנקרא חיבוקים גבריים, זה לשחרר גרפס. והמקום הזה הוא בעצם שובר אינטימיות. כי ברגע שיש חיבוק שהוא מכיל, ברגע שיש מגע שהוא נוכח, הוא מאפשר חיבור שיש בו אינטימיות. ואינטימיות לצערנו הרב הרבה פעמים מתחברת באופן ישיר למיניות. נכון. ולא מדובר על אינטימיות ששווה מיניות, אלא מדובר על מקום שאנשים מתקרבים אחד לשני, נוגעים אחד בשני בצורה שהיא משמעותית. המרחב הזה מאפשר שינוי, ולצערנו אנחנו מאוד מאוד רואים שאנשים רבים פשוט נבהלים וואו, מהמקום הזה שפתאום אני מרגיש ו... ונרתעים ממנו. אז פה העבודה, בין אם זה במעגלים שאנחנו עושים מצד אחד, בין אם זה בתוך חדר הטיפולים במרחב שבו אנחנו נוגעים, זה לאפשר את אותה נגיעה ואת אותו שינוי דרך מקום בטוח. וזה יושב על זה שאחד מהדברים שלא מדברים עליהם, אני חושב מספיק, זה הכמות העצומה של הפגיעות המיניות שגברים עוברים. ו... אני, אני אגיד משהו קטן בדבר הזה. היות ואני סייע מוסמך במרכז לנפגעי תקיפה מינית בתל אביב, בקו הגברים, באמת הסטטיסטיקה מדברת על מי שלא ידע, על 1 ל-5 בחברה החילונית ועל 1 ל-4 בחברה האורתודוקסית ובחברה הערבית, כך וזה לא תלוי גיל. עד גיל 12 אחוז הפגיעות המיניות שווה בין בנים לבנות, ואחר כך הוא משתנה, אצל נשים זה 1 ל-2, פגיעה במהלך החיים שלהם על הרצף. בהחלט אני מסכים איתך, האי ידיעה הזאת
של מה חוויתי או מה הגבר חווה מולי, מהווה איזשהו גם רתיעה, גם מחסום, וגם אני קורא לזה, אני מהצד שלי, צניעות, כי אני עדיין לא יודע. אז זה אחד מהדברים שצפים הרבה מאוד פעמים, הפגיעות המיניות, הגוונים שלהם, והמנעד הוא מאוד מאוד רחב, זה עשוי להיות ממשהו שהוא נגיעה קלה, זה עשוי להיות מאיזושהי אמירה מילולית, ועד לפגיעות הכי חמורות שאנחנו יכולים להיתקל, אה, ושכוללות אונס. כן, בהחלט. גלעד, תגיד, יש לדעתך אזורים ספציפיים בגוף של גבר שיכולים, מגע בהם, באזורים הספציפיים יכול לעורר יותר רגשות, נניח בהשוואה אולי גם לגוף אישה? שאלה מצוינת, והתשובה הפשוטה זה לא בהכרח. מה שמשותף בין גברים ובין נשים זה שאנחנו רואים שהרבה פעמים יש סוג של חוויות שהן יחסית דומות שהן יהיו באזור ספציפי. אנחנו למשל, הדוגמה הקלאסית זה האזור של הירכיים הפנימיות, הרבה פעמים מחזיק בתוכו דברים שהם בעלי אופי מיני. וביחד עם זה צריך לזכור שבסופו של דבר, וזו הסיבה שאני לא נאחז במודלים שהם חד משמעיים, שהאזור הזה שייך לדבר שהוא חד משמעי, זה משום שבסופו של דבר הדברים הם תלויי אירוע, ואיך הדברים התחברו לאותו אדם באותו אירוע. וזה דבר מאוד מאוד אישי, ופה יכולות להיות הפתעות, זה לא קשור למודלים, זה גם לא קשור למגדר, זה פשוט קשור לאיך החיבור נעשה בגוף של אותו אדם באותו רגע מכונן. הבנתי. ומבחינת אופי של מגע, ואופי של מגע כולל, הייתי אומר, גם עוצמת מגע, אוקיי? נניח למשל בעיסויים או דברים כאלה. אז האם עוצמה של מגע בגוף של גבר, איכות המגע ועוצמת המגע יכולים לעורר, יש להם קשר בין עוררות רגשית, לא מינית כמובן, רגשית? התשובה הפשוטה היא כן, אבל צריך להסביר את התשובה. כי הפרשנות, או לפחות עשוי להשתמע מתוך השאלה שמדובר על מגע חזק מול מגע חלש בהקשר מגדרי, וזה לא חיבור נכון. החיבור הוא מאוד מאוד אישי, ואנחנו יכולים לראות, דרך אגב, באופן כללי, זה מאוד מעניין, כהכללה, נשים יכולות לעמוד בכאב הרבה יותר מגברים. זה אחת הנקודות שפחות מדברים עליהן ופחות שמים אליהם לב. יש סוג של מיתוס של וואלה, אם זה גבר אז הוא ירצה דווקא מגע חזק או עמוק יותר. ובתוך המרחב הזה אנחנו יכולים לראות שלפעמים מה שמציף עשוי להיות אותו מגע מאוד מאוד עדין, אולי אפילו כמו שתיארת קודם בחיבוק, איזושהי החזקה, משהו שהוא ללא תנועה, הוא פשוט נוכח עם הרגש, עם מה שקורה בתוך הגוף, ולפעמים יהיה צורך במגע שהוא יותר firm, יותר נוכח, או עם עוצמה יותר גדולה, שמאפשר לרבדים בהם נמצא הרגש התקוע להשתחרר. אז זה עשוי להיות לחיצה שהיא יותר חזקה. סתם ללחוץ חזק זה ממש לא קונץ ולא בעיה, אבל זה לא מה שמאפשר לנו לראות את המנעד השלם של מה שנדרש בתוך מרחב טיפולי. בואו ניקח לדוגמה גבר שנמצא בסערה רגשית או בהצפה רגשית. האם מגע גופני, איך ניתן לטפל, באיזה אופן אפשר לחבר בין המצב הרגשי שלו, ההרגעה של המצב הרגשי שלו, לבין מגע בגוף? האם אפשר לעשות את הקשר, באיזה אופן, מתי נכון, מתי לא נכון? אוקיי, שאלת פה בעצם כמה שאלות אתה וקצת יודע? נחלק אותן. נתחיל אה, באופן כללי, אנחנו יכולים לראות, ואני נתקל בזה הרבה מאוד בחודשים האחרונים, מתחילת המלחמה, אשתי ואני הולכים לבית החולים פה לידינו,
לראות פצועים, לראות את בני המשפחות שלהם, אנחנו מלווים אותם. ואנחנו מלווים אותם בעבודה שהיא לא תהליך רגשי מובנה, הוא מפגש מאוד מאוד אישי והוא מפגש במגע. ובתוך המקום הזה אנחנו נתקלנו במיוחד בשלבים הראשונים שבהם יש לנו בן או בת שנמצאים בטיפול נמרץ ונמצאים במצב של מסכן חיים, אנחנו לא יודעים מה הולך לקרות. יש רגעים שבהם וואו נראה האור בקצה המנהרה ויש רגעים שזה נראה כאילו זה הסוף. ובתוך המקום הזה המגע בא לתת תמיכה והכלה של מה שיש, ולהוריד את מעטפת המתח שנוצרת בתוך הסיטואציה הזאת, כדי שהבן אדם יוכל להיות במקום יותר שלם בתוך הסיטואציה. הכל כך לא מובנת מאליה, זה מצב מאוד לא פשוט. עכשיו, המגע לא פותר את הסיטואציה, הוא לא יכול, אבל הוא יכול לתת את המענה ואת התמיכה. אנחנו שמענו, דרך אגב, במיוחד בהתחלה, על הרבה התנדבויות וטיפולים במגע, והרבה מהם הם היו טיפולים נקודתיים, וההבדל בין מה שאנחנו עושים כאן, זה שאנחנו ממשיכים בעצם לראות את אותן משפחות כל עוד הן נמצאות, בין אם זה טיפול נמרץ או טראומה או שיקום, לאורך כל התהליך הזה. ויש פה איזשהו משהו שיוצר חיבור מתמשך, שנוצרת איזושהי ציפייה של וואו, מתי תהיה הפעם הבאה? של איזה יופי, אם אני לא מצליח להגיע איזה פעם, אז איפה היית? מה קרה? בגלל שהמגע הזה הוא כל כך תומך ומאפשר. אז זה שאלה אחת. עכשיו, אנחנו צריכים לזכור משהו שעם כל החיבה והכוח שיש למגע, לפעמים לא נכון לגעת עכשיו. לפעמים צריך רגע לעצור, לנשום, ולהיות באיזשהו מקום שהמגע לא יהיה חיצוני. מגע חיצוני עשוי להיות בלתי נסבל. ובמקום הזה אולי עדיף לעשות איזשהו מגע שהוא עצמי, מגע שהוא, יש מחקרים בתחום של mindfulness, self-compassion, של חמלה עצמית, שמראים שמגע עצמי במשך פרק זמן של כדקה וחצי, עוזר להדליק את המערכת היונקית שקיימת בנו, ולעזור לשינוי של מצב תודעתי ממצב שהוא, איך אומרים, אדום והזעקה וכוננות, למצב של אוקיי, רגע, רגע, רגע. אפשר קצת להוריד את הקצב, אפשר להרגיע, אפשר לאפשר מרחב שהוא שונה. אני רוצה בנקודה הזאת, כן. ברשותך, לקפוץ רגע ולהגיד, או להוסיף משהו על מה שאמרת כרגע, על המגע העצמי. אני מלמד גם מיינדפולנס, גם מנהלים ומורים ויועצים, אז ביציאה ממדיטציית מיינדפולנס מלמד סוגים שונים. אז אחד הדברים שחשוב לי ללמד אותם, זה העניין של המגע העצמי גם תוך כדי היציאה מהמדיטציה, על ידי זה למשל שאני מבקש מהם לעשות, תוך כדי לעשות את קריות כפות האצבעות, אחר כך לחוש את הפנים, את הטמפרטורה של הפנים, את הנשימות, לעשות את האוזניים, לעבור על כל קווי המתאר, ואז להניח את שתי כפות הידיים על הפנים ולחסות ופשוט להרגיש את עצמם. זה כל כך מחייב וכל כך תורם להרגעה ולחיבור שלהם עם עצמם, מהעדויות שלהם, שזה רציתי להוסיף כמשלים למה שאתה אומר. יש גם מדיטציה של הלב שמניחים, או מדיטציה על הבטן שנוגעים וחשים את הבטן, את כל מה שקורה בינינו, גם כמפתחות רגשיים. זה אני עושה את זה גם איתם. אז תודה על מה שאתה הבאת, כן. מדהים. כן. אלה. עוד שאלה, תגיד, איך ניתן לדעתך ללמד גברים לגעת בעצמם באופן, נקרא לזה יותר טיפולי, כשהם חווים
הרי אנחנו פוגשים כל מיני בהצפות, למשל כעס גדול, דברים בתהליכי גירושים, יש שם זעם או רצון לנקמה, תסכולים, מריבה עם הילדים, אכזבות, עלבונות, יש מלא מלא סוגים, או כישלון, תחושת כישלון, יש המון המון מצבים רגשיים שגברים בין היתר נתקלים או חווים אותם ביום יום. איך, באיזה אופן מגע יכול לעזור להם להתמודד, כמובן תיארתי פה ממש, אתה יודע, ספקטרום רחב של מצבים רגשיים, אבל איך מגע, איך ניתן ללמד אותם, שמגע יכול לעזור להם להתמודד עם מצב X או Y. אני הייתי מתחיל קודם כל, עוד לפני מגע, בנשימה. Mm. והנשימה היא הבסיס בכלל לעבודה רגשית ולעבודה אנרגטית. לכן חשוב מאוד לדעת להשתמש בנשימה בצורה נכונה. ואחד מהדברים שאנחנו יכולים לראות זה שאנשים רבים נושמים חלקית, בין אם זה רק נשימה שרפתית, מה שקוראים נשימת בטן, או בין אם זה נשימה חזית, נשימת בית חזה. וכשמבקשים לעשות את הנשימה השנייה, או נשימה מלאה, זה ממש ממש קשה, זה אזורים שלמים שחסרים בחוויה של הנשימה. ועל ידי הכוונה של הנשימה ניתן כבר להתחיל ולהזרים ולאפשר לרגש להיות. זה עוד לפני שאנחנו מדברים על מגע. הדבר השני שהולך עם זה, ושוב זה מגיע לפני מגע, זה לגיטימציה רגשית. לגיטימציה רגשית היא אבן היסוד למרחב שמאפשר, גם אם זה לעצמי, מרחב שמאפשר להרגיש את מה שיש כאן. בין אם זה רגשות נעימים, בין אם זה רגשות שהם פחות נעימים. ואז בתוך המקום הזה אנחנו מתחילים לעשות איזשהו תהליך שבו, רגע, מה קורה כאן? וזה בסדר להרגיש את זה. ואיך אני מרגיש את זה? ומה קורה כשאני נוכח עם זה? ולתוך זה אנחנו יכולים לצקת, בין אם זה יהיה בתוך המרחב את המגע שאני מניח את כף היד, או בין אם זה יכול להיות שהאדם יניח כף יד על עצמו, ויגיד, וואו, אוקיי, כשאני מניח את היד ואני נושם עם תשומת הלב לאותו אזור, מה אני יכול לעשות? איך זה משפיע עליי? איך זה מגיב? כאשר אני נושם, כאשר אני נוכח, כאשר אני מזכיר לעצמי שמה שאני מרגיש, וזה לא משנה אם זה נעים או לא, זה ממש ממש בסדר. זה אבני היסוד של התהליך, ומשם אפשר אחר כך להמשיך לדברים נוספים. אתה יודע, אני רוצה טיפה להקשות עליך. אמ, יצא לי, כן, בעבודה שלי גם בקליניקה, לעבוד עם גברים ששאלתי אותם, תגיד, זה היה בקונטקסט רגשי, אבל שאלתי מישהו, תגיד, בכלל אתה נוגע בעצמך? מה? כאילו, מאיפה הבאת לי את השאלה הזאת, כן? אתה נוגע בעצמך? אז בדרך כלל התשובה היא לא. למה אתה שואל? אוקיי? אז תלוי בסיטואציה שיושבת מולי, כאילו, נמצאת שם בחדר, בעניין גם של אהבה עצמית וחמלה וקבלה. לא, ישר אני אומר בהכללה, הרבה דברים כאילו לוקחים את זה למקום מיני, נוגע בעצמי, זה כאילו מיני. לא, לא במקום המיני, במקום הרגשי של להרגיש את עצמי, כן? להרגיש מי אתה, מה הטמפרטורה שלך, מה הקומפלקשן של האור שלך עכשיו כרגע, איפה נעים לך, איפה לא נעים לך, ממקום של באמת פתיחות כלפי עצמך. זה מאוד מפתיע אותם, חלקם רואים בזה אפילו משהו חצי פרובוקטיבי של מה, אתה אומר לי עכשיו ללכת ולגעת בעצמי? אני רואה את החיוך שלך. כן, אני אומר לך ללכת ולגעת כדי להכיר את עצמך, כי זה חלק מההיכרות שלנו, זה לא רק קוגניציה, וזה לא רק רגשות ששם יש, אמרנו על זה הרבה מחסומים, אלא גם להכיר את הגוף כחלק מהמכלול, מהמשולש השלם הזה,
של ההוויה שלנו. Your take על מה שאמרתי? מה שאמרת מחבר אותנו לעמדה מאוד משמעותית שבה אנחנו רואים שתחושה ורגש, אנחנו מפרידים מבחינה מילולית ביניהם. אנחנו מסתכלים על, אוקיי, יש לי תחושה של חום, קור, תחושת הנגיעה עצמה, מצד אחד. אנחנו גם רואים שהמילה, השימוש במילים, וואי, לגעת בעצמי, הוא הולך באופן מאוד מאוד מקובל לוואו, אתה מתכוון שאני אונן. ולא, זה לא הכוונה. הכוונה זה באמת להכיר את המכלול ואת הגוונים של הגוף שלי, ואנחנו יכולים לראות שאנשים רבים, יש מה שנקרא את הגוף, ויש את המודעות, וזה כאילו שתי ישויות שונות. Mm. למרות שבתכלס זה ממש לא. וזה תהליך משמעותי, ולפעמים תהליך איטי לאנשים רבים, בגלל ההרגלים שנבנו שנים על גבי שנים, של לייצר את אותו מרחק ואת אותו מקום שלגעת בכאב הזה, או לגעת ברגשות שלי, סליחה, זה עשוי להיות מסוכן, זה עשוי להיות כואב מדי, אני עלול לפגוע במישהו אם אני אגע ברגשות שלי. זאת אומרת, יש פה הרבה מאוד גוונים שהנושא אפשרי. תראה, נשארו לנו 3 דקות עד לסיום השיחה שלנו. זה המקום שבו ניתן לך את השאלה הפתוחה, הבמה שלך, להגיד מה שאתה חושב בהקשר בנושא הזה על גברים, מגע, רגשות, עשייה לטוב, איך אפשר להעביר את זה הלאה. בוא, הבמה שלך. כמי שעוסק בתחום טיפולי המגע כבר שנים רבות, אני יכול לומר שלצערי הרב, אנשים רבים לא מגיעים לטיפולי מגע. היום יש דרך אגב הרבה יותר מודעות מבעבר, אין ספק, ועדיין הרבה מאוד אנשים מסתכלים על זה בתור ללכת ולהתפנק. וחשוב לי פה לומר שאפילו הטיפול שנקרא עיסוי מפנק, הוא בעל ערך טיפולי, גם פיזיולוגי וגם רגשי. וזה משהו שאנשים לא תמיד נותנים עליו את הדעת. ויש היום כבר מחקרים על כל הנושא של מגע שמראים את מכלול ההשלכות של טיפולי מגע וטיפולי מגע שהם באופן קבוע. הדבר השני באמת שהולך עם זה, זה שאנשים רבים מגיעים אליי לקליניקה כי כואב להם. כואב להם הרגש או כואב להם הגוף, זה לא, או שניהם, זה לא כל כך משנה. הם לא מגיעים באופן, אני אקרא לזה מניעתי, לא מגיעים למה שאני קורא תחזוקה. ותחזוקה זה נושא סופר סופר חשוב. זה הדוגמה שאני הרבה פעמים נותן זה, האם אתה לוקח את האוטו שלך לטיפול כשצריך? אז רוב האנשים יגידו שכן. ואז השאלה באמת זה, אוקיי, אז מה עם הגוף שלך? הגוף שלנו גם כן זקוק לתחזוקה. אני לא צריך לחכות שתהיה בעיה כדי לטפל בעצמי. ואני באופן אישי יכול להגיד שאני מאוד מאוד משתדל לקבל טיפולים באופן קבוע, בדיוק מהסיבה הזו. בדיוק מהאופן שבו חשוב לי לתמוך את עצמי, כדי שאני אוכל להמשיך לתמוך אנשים נוספים. והדבר הנוסף, ובזה אני גם אסיים, זה שהטיפול בין הגוף והרגש, יש הרבה מאוד אנשים שמצד אחד עושים את זה, ולא תמיד נעשית הכשרה שהיא מספיקה, וליווי שהוא מספיק, ואנחנו רוצים שיותר מטפלים ידעו איך לעשות את זה בצורה נכונה, ובצורה שבאמת מאפשרת לאנשים לעבור תהליך ולהגיע אל הצד השני, ובמידת הצורך גם לקבל תמיכה, פסיכולוג, פסיכותרפיסט, עובד סוציאלי, זה לא משנה, זה לא סותר אחד את השני. רק הטיפול המילולי הוא לא תחליף לעבודה המגעית and vice versa. כן, אז אני רוצה להגיד לך תודה רבה, ואני גם מצטרף למה שאתה אמרת שזה נכון, בקריאה פומבית פה, לכל הגברים באשר הם, וגם לנשים שיש להם גברים יקרים בחיים שלהם, לא לחכות, לשלוח את הגברים שלכם, כן, אתם גברים והגברים שלכם, לבוא לעשות עבודה, אם זה תחזוקה ואם זה מניעה, כי זה חיוני
לא להקל בזה ראש. היום מתקשר אליי מישהו ואמר לי, אני בתהליכי גירושים, אולי אני אחכה עד שאני אסיים את כל הגירושים, ואז אני אבוא אליך למעגל. אז אמרתי לו, אתה תבוא אליי למעגל, למעגל שם, אחרי שעשית כל כך הרבה טעויות וכשלים, ועם מצוקה מאוד גדולה, תבוא קודם, אני ממליץ לך להגיע קודם. אז גלעד, או בשמך הרשמי, דוקטור גלעד שחר, תודה רבה שהיית איתנו היום בשיחה, תודה רבה על כל תודה התובנות רבה. והחוכמה והידע, ואני אגיד לכולם, תודה למאזינים שלנו שהייתם איתנו, ומוזמנים להמשיך ולהקשיב לשרשרת המהממת שלנו על דברים, כי זה עולם מרתק בפני עצמו. אז תודה רבה ותודה תודה לסיפור רבה. 55.